אני זז, אל תשכח לנעול. בסדר, בסדר. לילה טוב. לילה טוב, משה, לילה טוב. מי זה? מי זה? היי! היי! בא לי לזוז, אין לי מנוחה, בא לי לרקוד, תוריד את המועקה, חושים את העיר, עד שכל אחד מכיר, איפה אתה? איפה אתם? איפה אני? איפה אתה? איפה אתם? בוא נשמע אתכם. לא, אמא, אני לא רוצה להיפגש איתה. לא, זה לא בגלל שהיא פוזלת, זה יותר עניין של אישיות. לא, זה לא מפריע לי שהיא שוקלת 130 קילו. אז מה אם היא הבת של גניה? אמא, אני לא רואה את עצמי... רגע, יש איזה בעיה פה עם מנדל, רגע. לא, הוא לא חתיכת חרא, לא, באמת. אז מה אם הוא לא אסתטי? זה לא הוא שרוקן לי את החשבון. טוב, נדבר בעוד 20 דקות, בסדר? אל תקבע לי עם הבת של גניה. היא מוסרת לך דרישת שלום. לאן אתה הולך? עזוב, 8 שנים היינו ביחד, מספיק. מאז שאני איתך, רק רואה לך. תן לי ללכת. מנדל, אתה לא הולך לשום מקום. רק רע לך מאז שאני איתך. אתה לא יכול להשאיר. לא רע לי, וחברות אצלי זה ערך עליון, אתה לא הולך. אם אתה תשמע מה קרה, אתה תזרוק אותי. שום דבר לא קרה, ובחיים אני לא אזרוק אותך. בחיים. תעזוב אותך. מנדל, תפסיק, אתה לא הולך מפה. אתה לא הולך. שמעת, אתה לא עוזב אותי. את הטוטו שמילינו ביום חמישי? כמה יצא? 16. אתה גאון. בוא'נה, איזה אינסטינקטים יש לך. אתה גאון, אתה נפלא. נהדר. זהו, שלא שלחתי. לך כבעינים. רגע, אני יכול להסביר לך. אני רוצה להסביר. אני לא רוצה... אבל אני יכול להסביר. אני לא רוצה... החנות הייתה סגורה. תסביר בחוץ. אבל רגע, תן לי להסביר לך. רגע. דרק! ומה עם החברות בינינו? בתחת שלי! לך כבעינימת! דרק! לא רוצה לראות אותך בחיים יותר! תדפוק, כמו שדפקת לי את החיים, אידיוט! וקח גם את הנקבות שלך! שלום. פה זה מנדל וגורנשטיין חקירות? פה זה גורנשטיין חקירות. מנדל וגורנשטיין חקירות. לך דיברתי בטלפון? כן, בבקשה. דקה, אני אעננו וכבר שכחת? שים את זה בארון. בואי, בבקשה. נעים מאוד, זה גורנשטיין. שותף ותיק, אנחנו ביחד שנים. אי אפשר לעזוב אחד את השני, זה כמו... את יודעת, אני מבין אותו, הוא מבין אותי, ככה אנחנו. שנים, אנחנו אף פעם לא עוזבים אחד את השני. ככה. אחים. מה אני יכול לעזור לך, גברת גבע? אני רוצה שתגלו מי רצח את רניה גורי. זה לא עוזר מאמן של הפועל תל אביב בנות? כן. אני קראתי בעיתון שהוא מת מהתקפת לב בסאונה. איזה התקפת לב? הוא היה בריא כמו שור. המשטרה לא רצו להתאמץ, אז מה עושים? סוגרים את התיק. איך את יודעת מה את... עשית לו בדיקה? בשביל מה? היינו אמורים להתחתן בקיץ. תשמעי, בן דוד שלי יש לו תזמורת, אני יכול לעשות לך הנחה מי את חושבת שהיה רוצה לרצוח את יגורי? אין לי מושג. אם ככה, התיק אבוד. זאת אומרת, הוא פטור. כן, רק נותר לנו לבדוק מי רצח אותו ולמה. אין שום בעיה. יש מישהו שמריח לך לא טוב? האמת שהקטן הקרח הזה ממש מעצבן. גם אותי הוא מעצבן הרבה זמן.
אני מתכוון בקבוצת הכדורגל. תראה, המנהל סלונים והמאמן מלצר הם נוסעים כל יומיים לבודפסט, לקזינו שם, למה הם מסובכים עם כסף. אבל לא נראה לי שזה... וואי, מצטערת. השאלה, איך אפשר לחדור אל תוך קבוצת הכדורגל? מה, זה לא ברור. אם אין ברירה, נכנסים דרך החלון. שנשלח טוטו ביחד? בטוחה שהם שווים משהו? זאת אומרת, על מה אתה מדבר? הקטן היה עוזר מאמן בבוקרסט, והטאוויל היה מאמן שערות במילאן. כמה סגרת איתם? גבוה, היה קשוח. צריך $5,000 ודירה. סגרתי איתו. וואלה, כמה? 200 שקל לחודש, שק שינה. די. בוא'נה, היית לארג', אה? מה קרה, שיחקת אותה בקזינו? יאללה, עופי לי מעיניים, לך להתאמן. איפה השוערת הזאת? מה זה חוסר המקצועיות הזה? קבענו 10-0-0, עכשיו 10-5. איך ענה? מה, לא ראינו אותך ביום חמישי? נסעתי בעקבות האהבה. לא, ברגע שהיא באה, אני זורק אותה כביינים. שלום. סליחה על האיחור, אני פשוט הרגע הגעתי מהשדה תעופה. גם איבדתי את המגן ביצים שלי. אתה עוד רוצה לזרוק אותה? שלום. אני עוזר המאמן החדש, אל תקראי לי מנדל ואני אקרא לך לתחת. זה גורנשטיין, הוא מאמן השוערות החדש. תכירו. נעים מאוד. טוב, אנחנו נתחיל עם כמה בעיטות יסודיות. תודה, חמוד. קדימה, למסור! להעביר להם את הכדור! עוד בחזרה! יאללה, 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 יאללה! תזיזו את התחת שלכם! מה אתם שחקני כדורגל או נקבות? בוסקילה! תעני את האגן שלך. מנדל, קדם אליי! מנדל! מנדל! טוב בכושר, מנדל? בבוקרסט המגרש היה הרבה יותר קטן. הרומנים גנבו את החצי השני. תגידי, למה אתה לא חטפת התקפת לב במקום רני? יאללה, לך תאמן אותם מדאבל פס. למה פס אחד לא מספיק? בדרן! תקשיב לי טוב טוב, פנדל. האחרון שניסה להצחיק אותי, הוא מת. אז על סאונה ביחד אין על מה לדבר, אה? אני לא מאמין. גם אידיוט וגם הומו? איך סלונים שכר אותך בכלל? יאללה, לך תאמן אותם מדאבל פס. קדימה, כדור אליי, הופ! כדור אליי! יפה! תעמדו! תחשבו שזה הביצים של מלצר. מנדל! גש שלום. מה? פלא עליך. עשית לי מהביצים מקושקשת. שנינו אבל אנשי העולם הגדול. אני באתי ממילאן ואתה באת מהקזינו מבוקרסט. מה זה? אני אראה לך קזינו. דשא תאכל אצלי. ככה גם רצח את רני אגורי, אה? הנשמה מפה לפה דחוף! בוסקילה! לא הוא, אני.
רישם, אתה הולך על זה עכשיו. אתה שוכח את אמא שלך? אתה הולך על זה. תלך על זה. אני הולך על זה. אני הולך על זה. רציתי להביא לך זר פרחים, אבל נזכרתי שאת שוערת, אז הבאתי לך קצת דשא. איזה בונבון. בדיוק מה שהיה חסר לי. שב. איפה? תרגיש בשער. חומד, בוא תצטרף אליי. תסלח לי על הבלגן, רק אתמול חזרתי מחול. חול, אה? איזה כיף חול. הלוואי עליי קצת חול בלי מנדל. איזה כיף, איזה נעליים. ניסיתי להתקבל לאפצה טירול ולא התקבלתי. אחר כך אני חוזרת לפה, אני שומעת על יגורי. כמה אני יכולה לסבול בשבוע אחד, אה? בוסקילה, הפעם הראשונה שקפץ לי לעיניים זה כשראיתי אותך על הספסל בשידור הישיר של הדרבי. איך שזינקת כל פעם מהספסל כשתקעו גול. ככה? בואי נתחיל קודם בשיעור התיאורטי. מהו רוחבו של השער? תראי, חומד, אני לא מתעסקת בעניינים האלה. אני חיה משבת לשבת. בואי נתרענן קודם בחומר. רוצה להתרענן איתי במקלחת? יש לי בושם חדש בניחוח הגרביים של שלום תקווה. אנחנו בקושי מכירים. בוסקילה ענת, 1.87 מטר, מתעניינת בחייזרים, בקרמיקות ובספרות אנגלית. כיצד תעצרי כדור שנבעט אל בין חיבורי קורותייך? בוא, אני אדגים לך. תגיד, חומד, יש לך משהו נגדי? לא, שום דבר. אז למה אתה לובש צהוב? כזה כישרון, ולא מעלים אותה להרכב הראשון. מה זה? היא ביקשה ממני להוריד לה את הזבל. לבנה! לא מאמין, אתה תקעת גול ואני לא. זה לא היה סתם גול, מנדל. זה היה גמר גביע והתוצאה הייתה 8-0 לטובת האהבה. יאללה, זרוק את הזבל, אסור להיות פה עם זבל. על מה אתה מדבר? זה הזבל של בוסקילה. מה בשבילכם? ונשקו, הבאתי לך מתנה. אוי, תודה, באמת. לא היית צריך. מה בשבילך יפהפה? זאת בוסקילה ואנחנו מתחתנים בקיץ. זאת לבנה ואנחנו חיים בחטא. זה מנדל, ואני תכף אוציא לו עין. מה חדש עם רן יגורי? הוא עדיין מת. סיבת המוות, לבנה. סיבת המוות. התקף לב. אבל יש משהו לא כל כך סימפטי. לא סימפטיים, זה אנחנו, שוט. אתם ידעתם שהוא בושל? מה זה? כן, הוא מת בערך 3 שעות לפני שמצאו אותו, והסאונה המשיכה לעבוד. לכן לא מצאתי לו סימנים על המפרקים של האצבעות במכה הראשונה. רק אחרי שחפרתי, גיליתי שהוא כנראה דפק בכל הכוח על משהו. כנראה על הדלת. ממש אהרון צבאי, רק בלי הכיסא. ואתה ממש ג'יימס בונד, רק בלי השבע. עוד משהו? שם טוב, אתה גאון! לבנה, אתה נקית. מה
מנדל, אתה דביל! הפועל! הפועל! בוסקילה, תזיזי את התחת שלך! אולי בבצל! מסביב, אני מדבר אליי. אבל אין להם ביצים, מותק. בוא'נה, מי זה השפיוט הזה? זה העוזר מאמן החדש שלנו. תכיר, חנה יעקב, אוהדת מספר 1 שלנו. נעים מאוד. נעים מאוד. יותר מתאים ליעקב מחנה. נראה לי יותר מתאים שתשתוק, לפני שתגמור כמו יגורי, הבנת מקרוב. היא הרוצחת, היא הודתה. תן לי לברר את זה. תגידי לי, למה רצחת את רן יגורי? מה? שאני אעשה דבר כזה לקבוצתי האהובה הפועל תל אביב בנות? את העיניים אתה תוציא לי לפני שאני אעשה דבר כזה. את הלב תקרא לי. מותק, אני מגיל 5 פה על הטריבונה. בשלג, בחום, בקיץ, אין לי חיים. אתה מבין אותי? זה החיים, הקבוצה בשבילי. ואתה, אם אתה לא תביא לנו ניצחון בשבת, אני אשלח עליך את אשתי לאה, הבנת? איך היא נראית? איך היא נראית? תגיד לי, אתה ראית קינג קונג בחיים שלך פעם? אז הוא הבקרוב של לאה. בלי אלימות. אלימות, אין כרטיסים בשבת. שטויות, תמיד היא תוכל למכור כמה כדורי טניס. מי זה האנטנה הזה? זה המאמן שערות החדש. מה אתה מבלבל את המוח? חשבון הוצאות הפועל תל אביב בנות. 1,000 משאבות. 1,000 מגבות. 1,000 מגבות לך אהובתי. ו3,000 כדורי טניס. וואלה, בחיים שלי לא ראיתי את הדבר הזה. זיפו פה את החתימה שלי. המלצר! בוא רגע. תשמעו, בוא. אתה זוכר מה שדיברנו אתמול? יש באמת איזה עניין של היפוך הוצאות, ממש משהו שאנחנו עלינו עליו, הניירות האלה זה ניירות שאנחנו שולחים לבדיקה, אין לכם מה לדאוג, הכל בסדר. ולסבתא שלי יש סירה עם מנוע עזר. צלונים, מי רצח את יגורי? רצח? זה לא היה הלב? שלום. היי, גבע. מיטל. לא חשוב, זה בשבילך. תודה, לא היית צריך. אבל לא הייתי צריך. מה קורה עם החקירה? בכיוון הנכון, תאמיני לי. אז מה? זה היה כן אוהבים שלך ושל יגורי. רוצה לשתות משהו? כן. תה קינמון עם 2 סוכר. תגיד, אתה רוצה משהו עם התה? כן, אם אפשר איזה ביסקוויט קטן. אתה תמיד מסתובב עם 2 תיקים? רק אם המקרה קשה ומיוחד. אל תגיד מיוחד. למה? כי זה רני. במבינה, I saw the light. בא לרקוד? למה? אני מתרכז רק כשאני מתחת לשולחן. שאני רוקד. תבכי לי עכשיו, תבכי אני אומר. למה את בוכה? אני מזכיר לך אותו. אבל בסוף זה ישתחרר. תראי, אני חייב לתחקר אותך. באמבטיה. מה באמבטיה? מה קורה פה? אני לא יכול. פשוט יש פה רעש נוראי, כל דבר את לא מרוכזת. בואי נלך לפאב באמבטיה. אני רוצה לסיים עם החקירה הזאת. טוב, אני רק קינה, אני פשוט חתולה שלי באמבטיה ואסור שהיא תצא. שורטת כמו משוגע. אתם תוציאו אותי מברור, אני אמור לך שקט! מנדל! בוא גורנשטיין, זזים. זה הכי מהר שאני יכול ללכת, מנדל. מה קרה? שוערת קפצה עליך כל הלילה. חיכיתי לשאלה הזאת והתכוננתי אליה. אני מפרק איתך את השותפות. כמו כן, אני כנראה הולך להרוג אותך לטובת האנושות בפרט והעם היהודי בכלל. איך אני אראה את הפרצוף שלי לבוסקילה? באמת, למה אתה לא עומד ישר? כי ישנתי כל הלילה בתוך אמבטיה עם חתולה מיוחמת מטומטם! מצאת משהו? כן. 50 כרטיסים מזויפים ותדפיס חשבון העברת כספים מהחשבון של הקבוצה לשוויץ. איזה עולם קטן. בוא תראה מה מצאתי בתוך התיק של חנה יעקב. תמונה שלה ליד הבנק בשוויץ, שקוף. תמונה שלי ליד הבנק בארלוזוב, זקוף. טוב,
כמה דברים לגבי המשחק ביום שבת. קודם כל, אני נפגשתי עם המאמן שלהם. הוא רוצה לעלות לשחק 45 דקות, לקחת הפסקה ולעלות עוד 45 דקות. אני נתתי לו, אם הוא רוצה לשחק אז הוא שחק על זה, מה אכפת לי? עכשיו, לגבי הטקטיקה, שימו לב. אני רוצה את שלומית ואת יוכבד. אתם באות מכאן, ברגע שהן באות מכאן, אתם באות לשם. עכשיו, אם אתן לוקחות את זה לפה וזה בא לכאן, טרח, זה נכנס לתוך השער. עכשיו, השחור זה שופט, לא צריך אותו במשחק הזה. ועכשיו, שימו לב. הכדור הוא... הגול! אין כמו... אמא! תל אביב עיר בלי... הפסקה! יפה, גורנשטיין, יש לך משהו להוסיף? מנדל, אני אהרוג אותך. טוב, כולכם משוחררות, חוץ מגבע. בבקשה. אני רואה שנתת לעוד מישהי לשרוט אותך. סקילה, זה לא מה שאת חושבת. לא, אני צריכה לחשוב על זה. גבע, את הזמנת אצלנו את החקירה, אבל יש כמה דברים שאת לא סיפרת לנו עליהם. כמו למשל, שיגורי וסלונים גנבו כרטיסים מזויפים ושמו את הכסף בכיס. אין לי מה לספר, זה ממש שטויות. רני היה האיש הכי ישר בעולם. אפילו קנסות לראייה הוא שילם. אז מה עשו אצלו חשבונות הבנק האלה, הכרטיסים המזויפים הללו, החזייה הזו? סליחה, זה לא שייך. טוב, אני לא יודעת מה זה, אבל זה לא מה שאתם חושבים. לא חושבים זה אנחנו, אבל מה שברור זה צריך לחשוב חשיבה חשיבתית לכל המחשבות האלה. מה זה? רני ידע שסלונים לוקח כספים בשביל לחזות את התחת שלו, והכספים האלה היו שייכים לקבוצה. נורא פשוט. אז למה לא הלכת להודיע את זה במשטרה? כי בדיוק הוא אסף את העדויות בשביל ללכת למשטרה. הוא היה בדרך למשטרה בעצם. הוא נשבע לי. אולי היה לו נוח לדעת על סלונים, ולדעת שסלונים יודע שהוא אינו יודע מה שאסור לו לדעת אף פעם. מה זה? בולשיט, כי רני לא סחט את סלונים. חוץ מזה, הסיפור הזה מתחיל להסריח. אל תשכחו מי שכר אתכם ועל איזה צד מרוחה החמה, אוקיי? אם סלונים הרוצח, תוכיחו לי שהרוצח, זה הכל. נורא פשוט. ערב טוב רבותיי, הרבה שנים אני עוסק בחקירות, חקירה כזאת עוד לא הייתה לי. ברגע שגיליתי מי הרוצח הייתי בהלם, לא האמנתי שזה קורה לי. סלונים, אתה לא הרוצח, ולא אתה. מלצר, גם אתה לא הרוצח. אתם שניכם לא צדיקים גדולים, אבל בטח שאתם לא רוצחים. חנה יעקב, שיחקת אותה, אבל זה לא את. גבע, גם לא את. גורנשטיין, למה רצחת את רן יגורי? אני מצטער, סליחה. תפסיק עם השטויות. איפה היית ביום שלישי בערב? הייתי אצל בוסקילה, אתה היית איתי ביחד, ליווית אותי. באיזה שעה היית שם? אני לא זוכר בדיוק. כמה זמן היית שם? 1.5 שעות. איך יצאת משם? מנדל, היה לי לילה אחד נפלא בחיי, אל תהרוס לי אותו. איך יצאת משם? מבסוט! מה החזקת ביד? מה החזקתי ביד? מה החזקת ביד? שקית זבל, אוקיי? זבל. מה היה בתוך הזבל? זבל! חבל! חבל, זבל, מה זה משנה? מה עושים עם חבל? קופצים, מנדל, קופצים! מה עוד עושים עם חבל? תולים כביסה, מנדל! מה תולים? בוסקילה, ניסית להשמיד ראיות? מה זה כל החרטא הזה? את תלית עם החבל את רן יגורי? תגיד לי, איך נאנס מכוער כזה יכול להסית אותך נגדי, אה? כל ילד יודע שכשתולים מישהו נשאר עם סימנים על הצוואר. חוץ מזה, אני בכלל הייתי בחול. נכון, בוסקילה, החבל לא שייך. לעומת זאת מצאנו בתוך שקית הזבל את הדרכון שלך עם התמונה של חנה יעקב. ואת זה חנה יעקב מצאנו בתוך התיק שלך. בטירול, אה? תגיד לי, מי חוץ ממני היה מייצג את שחקניתי האהובה במשא ומתן על קבלתה לקבוצת הפאר FC טירול, אה? האליבי המושלם. כולם חשבו שאת בחול, בוסקילה, ובזמן הזה את רצחת את רן יגורי. כבר 2 הוא מבטיח לי שהוא יעלה אותי להרכב הראשון. כן? אז לפני חודש הוא בא אליי והוא אומר לי, בוסקילה, תזמיני את החברים, תזמיני את ההורים, השבת את עולה. ואז הוא בא והוא מקריא את ההרכב, כן? גבע, כהן, חממי, אשכנזי, לוי. אין בוסקילה. אבל הבטחת יגורי, אני אומרת לו בעיניים דומעות. והוא עונה לי. אז דפקתי עוד מרוקאית, אה?
בכל יום שלישי. המניאק היה עושה סאונה ב7:30 בדיוק. סגרתי עליו את הדלת, ונתתי לנשמה שלו לצאת לאט לאט, כמו שהוא הוציא לי את הנשמה. זהו. בוא לוי, קח אותי. בלי אזיקים, לוי. תן לה להיפרד ממה שיקר לה. אוקיי, קחי את הזמן שלך. אני לא אשכח אותך, גורנשטיין. גורנשטיין, יש לך משהו להוסיף? מנדל, אני אהרוג אותך. עכשיו אפשר ללכת לישון? למה? למה ללכת לישון? נרדמת תל אביב, נלחמת